נמשיך לסעיף הבא, סעיף ב', הסבר את המשמעות של המקדמים והאם הפרסומת משתלמת. אז המקדמים שלנו בקו הרגרסיה זה, כל אנחנו נדבר על השיפוע B. השיפוע זה המקדם בעצם שצמוד פה ל-X, השיפוע. והמשמעות שלו, אנחנו נבין את המשמעות שלו על ידי כך שכל פעם אנחנו נציב X שונה, זאת אומרת אנחנו נציב כל פעם X שגדל פה ב-1, ונראה מה השינוי, איך ה-Y, איך המחירות בעצם משתנות. אז בפעם הראשונה, כש-X שווה 0, Y שווה 99.07. כש-X שווה 1, Y שווה 99.07. ועוד 1.86. הצבתי 1 ב-X פה, אז זה ועוד 1.86 כפול 1. כש-X שווה 2, אז Y שווה 99.07, ועוד 1.86, ועוד 1.86. 2 כפול 1.86. כש-X שווה 3, אז Y שווה 99.07, ועוד 1.86 פעם אחת, ועוד 1.86 פעם שנייה, ועוד 1.86 פעם שלישית. זאת אומרת, מה שאפשר לראות פה, שעל כל גידול ב-X ב-1, אז ה-Y גדל ב-1.86, זאת אומרת, גדל בשיפוע, לפי השיפוע. נשום את זה, על כל גידול ב-1X, זאת אומרת, ב-1X, אוקיי? זאת אומרת, כאשר אנחנו מגדילים את ה-X כל פעם ביחידה, ה-Y גדל לפי B, לפי השיפוע. המשמעות הישירה לפי הסעיף, לפי התרגיל פה, היא שעל כל עלייה ב-1, כוונה היא ב-1,000 ש"ח בהוצאות על פרסום, ה-Y, המחירות הצפויות תגדלנה ב-1.86 אלפי ש"ח. ולשאלה אם הפרסומת משתלמת, כמובן שהיא משתלמת, כי על כל עלייה, על כל 1,000 ש"ח שנוציא על פרסום, המחירות גדלות, אוקיי, ב-1.86 אלף ש"ח, זאת אומרת ב-1,860 ש"ח. אז מכיוון שעל כל 1,000 נשאר לנו 860 ש"ח כרווח, אוקיי? אז לכן זה כן משתלם. אנחנו עכשיו נסביר את המשמעות של החותך A. אז A, תשימו לב, השאלה מתי Y שווה ל-A? מתי Y שווה ל-A? ו-Y שווה ל-A כאשר X שווה ל-0. שימו לב, אם אנחנו ניקח את המשוואה ועוד 1.86 כפול X, ואנחנו נציב 0, נקבל בדיוק 99.07, שזה בעצם החותך של המשוואה. זה החותך של משוואת הרגרסיה. מכאן שאנחנו נגיד שכאשר X שווה 0, אז Y מנובה שווה לחותך. המשמעות הישירה שלנו פה היא כאשר החברה לא מוציאה על פרסום, הכוונה לא מוציאה על פרסום, הכוונה היא ש-X שווה ל-0, אז המחירות המינימליות, כלומר המינימליות לפי ההוצאות פרסום, שוות לחותך. כלומר, ל-99.06 אלפי ש"ח. אוקיי? זו המשמעות. אז עברנו על המשמעות של השיפוע, אמרנו שעל כל עלייה ב-1,000 שקלים בהוצאות על פרסום, המחירות תגדלנה ב-1,860 אלפי ש"ח, והחותך, כאשר החברה לא מוציאה על פרסום, כלומר, כש-X שווה ל-0, אז המחירות המינימליות שוות ל-99.06 אלפי ש"ח.